פרשת השבוע, והוצאתי וייצרתי וגרתי ולקחתי. כנגד דלת לשונות של גאולה, אז אנחנו עושים דלת כוסות. בליל הסדר שותים 4 כוסות. ולמה שותים נשים? אז מתי שזה מצוות עשה? מצוות עשה שהזמן גרם אנשים פטורות. אבל זה לא מצוות עשה, זה מדרבנן, זה רק אסמכתא. ומדרבנן תקנו כי אף הם היו באותו אונס. וכך אומרים במגילת אסתר גם כן. השאלה נשאלת בתוספות, למה הם אוכלים מצה בליל הסדר? אנחנו אומרים, כל שישנו בבל תאכל חמץ, אז זה חייב לאכול מצה גם כן. למה שם אי אפשר להגיד גם כן, זה אף הם היו באותו אונס וזהו. אז זה אומר התוספות בתירוץ אחד, כי בדרבנן עושים פלפולים, בדאורייתא לא עושים פלפולים, אף הם היו באותו אונס, לא היו. מצוות עשה שהזמן גרמה אנשים פטורות. ובשביל זה צריך את ההיקש. שכל שיש לנו ואל תאכל חמץ, יש לנו מקום בכל מצב. והמוסר השכל בשבילנו, שבדורייתא אין פלפולים. מה שכתוב בתורה עושים ומה שלא כתוב לא עושים.